שום שלי כדי להשפיט אותך. אלול, לא קראתי לך לכאן. אלול, ראשי תיבות, אסור להגיע וצריך לחזור. אלול, תחזור למקום. לא. היה כפר שבכפר הזה גרו חקלאים. הנה, זה היה אחד הכבשים שלהם בדיר. והחקלאים האלה היו עובדים מבוקר בדרך. מאוד קשה. זה כפר נידח בין הערים, מרחק של שעות של נסיעות מהעיר הגדולה. עכשיו, מה קרה? אותם אנשים מאוד מאוד חסו קצת שיבוא איזה ערב מהעיר הגדולה, שיבוא קצת לתת להם שיעור, יבוא לדבר איתם, קצת דברים של שכל, היגיון, חוכמה, לא רק כל היום עבודה מבוקר בדרך, ידיים מיובלות, עבודה קשה. הם מבקשים מאחד האנשים שם, אומרים לו, תשמע, תרתום את העגלה, תרכב שם בין הערים, מרחק של איזה שעה, עד שאתה מגיע בשביל בין הערים, פנייה ימינה, מתחיל הכביש, שמשם מתחילה הדרך לעיר הגדולה. שם בצד יש תחנת אוטובוס, אבל בצד גם יש טלפון. טלפון. אנחנו נותנים לך כסף, לך תצלצל לרב, תגיד לו, אנחנו מזמינים אותך לדבר איתם. מזמינים אותך לדבר איתם. אוקיי. הולך אותו, מסכים אותו בן אדם, ואותו בן אדם הם נותנים לו כסף, רותם את העשות לעגלה, יוצא לדרך של כמעט שעה בין הערים, עד שהוא מגיע פה מימינה, תא הטלפון, נכנס את הטלפון, אז תדעו אותו עם פתק קטן עם מספר הטלפון של הרב, מרים טלפון, והרב על הקו. שואל אותו, כבוד הרב, אנחנו גרים בכפר הנידח הזה, במרחב. אנחנו צמאים קצת לשמוע למילים רוחניות, קצת משהו לנשמה, כי כל הזמן אנחנו עובדים כל כך קשה. האם אתה מוכן לבוא ולדבר איתנו? עונה לו הרב הזקן, מהצד השני, תשמע, אני כל כך שמח. אין דבר שיותר משמח אותי. קשה לי לנסוע, קשה לי לצאת מהבית, אבל יהודים שרוצים קצת דברי חוכמה, אני אעשה הכל בשבילם. באותו, הם קובעים שביום שלישי, בשעות הערב, ב7, הוא יגיע לכפר. טוב. הוא חוזר, והכפר שמח מאוד, והכפר מחליט להתארגן לקראת בואו של הרב. נו, אז הם בין העצים בכפר שם, מסדרים שולחנות, נשות הכפר, עופות, פורצים שם, חוטי חשמל עם נורות, וכל הכפר מתכנס ומחכה לבואו של הרב. 6:45, מרחוק בשביל בין הערים רואים כזה אבק של רכב שמתקרב, מגיעה מונית, בשעה 6:55 המונית מגיעה, עוצרת ליד הבמה, הרב יורד מהבמה, מהמונית, יורד מהמונית, ניגש אל הבמה, ניגש אל תושבי הכפר, מחבק אותם באהבה, ועולה אל הבמה, והוא פותח ואומר, נורא מבקש, לא להפריע. אומר, תושבי הכפר החביבים והעיקרים, אין לכם מושג כמה שתימחק. ומאחר וכך, אתם רואים עליי שקשה עליי התנועה, אני לא צעיר, האם אתם מבינים שבשבילי זו הייתה טרחה, אבל עבור יהודים שרוצים לשמוע דברי תורה, אין טרחה, הכל בשבילכם. אבל לפני שאני מתחיל לדבר, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תגידו לי, אתם יודעים על מה אני רוצה לדבר? כולם צועקים, כן. אם כולכם יודעים, אז בשביל מה אני צריך להיות פה? נכנס לתוך המונית, זה נושא. תושבי הכפר יושבים עמומים ליד השולחנות, ורואים איך שהמונית מתרחקת, הם עמומים. הם לא סיפור, בשום תרחיש שלהם לא היה כזה דבר.
הם חוזרים לבתים, ולמחרת כשהם יוצאים לעבודה בסדות, במה מתעסק כל הכפר? מה כאן לא היה בסדר? מה קרה שהוא עלה? זה מעלה סברה כזו, זה סברה כזו, ויכוחים. בסוף הם קונים לאותו יהודי מהעגלה ואומרים לו, תעשה לנו. תעלה על העגלה, ניתן לך כסף, תתקשר, תתנצל 100 פעמים, תבקש, תשאל את הרב אם הוא יכול לבוא. הרב הזה היה מאוד מכובד. הכפר מאוד רצה לשמוע אותו, אז כל תושבי הכפר מלווים את אותו יהודי, מברכים אותו בברכות להצלחה במשימה, שהוא יוצא שוב בדרך בין הערים, שעה נסיעה, עד שהוא מגיע לטלפון. והוא מרים טלפון. ואז הוא אומר, כבוד הרב, אני ממש מתנצל בשם תושבי הכפר. אנחנו לא יודעים מה לא היה בסדר, אבל אולי אתה יכול לבוא עוד פעם, כל כך רוצים. אומר לו הרב, ידידי היקר, מה פתאום אתה מתנצל לפניי? אני צריך להתנצל לפניכם. יקר לליבי שאתם רוצים לשמוע דברי תורה. אני בשבילכם עושה הכל. והוא סיכם איתו שביום שלישי, שבוע שלאחר מכן, הוא מגיע. לקראת יום שלישי, הוא בכפר. נשות הכפר שוב עופות, ומכינים כדי מים, צוננים, ומכינים עוגות, ומכינים פירות, ממש מקימים במה. כל תושבי הכפר כבר יושבים על הבמות, והנה 6:45 מרחוק רואים את האבק שמסמל מכונית נוסעת, והמונית נוסעת ומגיעה לאט. 6:55 היא יוצרת ליד הבמה. וב-6:55 הרב יוצא מתוך המכונית, מסתכל על כולם בעיניים מפיקות אהבה, מחבק אותם, לוחץ להם ידיים, ועולה על הבמה. הוא יושב ליד על הבמה ואומר, תושבי הכפר היקרים, אין לכם מושג כמה שזה נוגע לליבי, ואתם מרגישים עליי, אתם רואים את התשישות שלי, למענכם אני אעשה את זה. אבל לפני שאני מתחיל לדבר, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תגידו לי, אתם יודעים על מה אני רוצה לדבר? לא. כולם צועקים, לא. לא. בטח שגם אני אין לי מה לומר לכם. נכנס לתוך המונית ונוסע. הם עומדים, עיניים פתוחות לרווחה, עמומים לגמרי. עמומים לגמרי. שקט, ויושבים ככה שעות. אחר כך מתחילים לדבר, ואחר כך מתפתחים הוויכוחים, ויוצאים לשדות, ויוצאים לעבודה ומדברים ומדברים ומדברים, והנה מגיעים לכך שפונים אל אותו אחד ושואלים אותו, אתה מוכן עוד פעם לגשת להזמין את הרב? הוא אומר, כן, אני מוכן. זה כמו שאני אבוא ואני אגיד לכם, הרב עובדיה יוסף, הוא לא יעשה לכם פה. אבל הם הבינו שהחכם הזה, אם הוא עשה, כנראה הייתה לו כוונה, אז הם לא קיבלו את זה כעלבון, הוא רצה להגיד להם משהו. והנה, הוא אומר, כן, אני אבוא ביום שלישי הקרוב. יום שלישי הקרוב, ראש הכפר מכריז על התייעצות חירום. בשעה 6 כל תושבי הכפר יושבים להתייעצות. בשעה 6 הכל מסודר, יפה, כפי שתיארנו, וראש הכפר פותח בהתייעצות עם התושבים, מה לענות לרב, בטח הוא ישאל את השאלה. מה לענות לו? אוקיי, יש התייעצות, לכאן, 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 6:45 רואים את האבק, ואז נופלת ההחלטה. ראש הכפר מסכם את ההחלטה, וזה מה שיעשו. והנה הרב מגיע. הרב מגיע, ושם המכונית, שוב לוחץ להם ידיים באהבה, אומר, חברים יקרים, אתם יודעים כמה שנים מתרגש לבוא אליכם, אבל לפני שאני אתחיל לדבר, אני רוצה לשאול שאלה. תגידו לי, אתם יודעים על מה אני רוצה לדבר? היה סיכום. ואז מה שקורה הוא כך,
חצי כפר צועק כן, חצי כפר צועק לא. הרב אומר, כמה יפה. אלה שאמרו כן, יגידו לאלה שאמרו לא, יסבירו מה רציתי להגיד, הוא נכנס לתוך המונית ונוסע. לא. מגיעה פעם ערבית. די, נו. קיצרתי. מגיעה פעם ערבית. שעתיים לפני שהרב מגיע התייעצות. מסכמים. אורי, מסכמים. שב, אורי, מסכמים. עושים את הרב והזיקים פה. 6:45, רואים את האבק, יש סיכום, הרב עולה על הבמה, כולם שותקים. ואז הוא שואל, חברים, אתם יודעים על מה אני מדבר היום? אני בא אליכם בשמחה. השאלה שאני רוצה לשאול אתכם היא, האם אתם יודעים על מה אני רוצה לדבר? נהיה שם. מה אמרתי? תסתכל לכל הכיוונים. חכמה אני. שקט, אף אחד לא מדבר מילה. ואז אומר הרב, עכשיו אני מדבר. אז כעת אני אתחיל לדבר. והרב מדבר ומדבר, והם בולים בשקיקת כל מילה שלו. והחושך יורד עם הבאורות וכבר נגמר הלילה, וכבר מתחילים לראות את הבוקר מגיע, והרב אומר, אני כל כך שמחתי להיות איתכם, אבל כעת הוא אומר, אני חייב לכם תשובה לשלוש שאלות. מה בעצם קרה בשלושת הפעמים הקודמות? אז הוא אומר כך, בפעם הראשונה ששאלתי אתכם וכולכם צעקתם כן, אז למה זה דומה? לכוס, ולאה עם מים. אני אקח ואני אשפוך עוד מים, המים לא ייכנסו, יישפכו לצדדים. כשאתה מגיע בבית הקיבול שלך מלא, אף פעם לא יהיה לך רצון לקבל עוד. בפעם השנייה שכולכם צעקתם לא, זה כמו שאתה לוקח כוס אופק אותה, אתה מוזג כוס, את המים על התחתית, המים יישפכו לצדדים. אם אתה בא בזכייה, מיותר לדבר, מה שאני אגיד לך לא תשמע. נכון. בפעם השלישית ששאלתי אתכם, וחצי צעקו כן וחצי צעקו לא, זה כמו שאני לוקח כוס, שם בקצת חול, ומים. מצד אחד יש מים, אבל החול זורם שזה יהיה אחור, לא נקי. אז מה יש לי לדבר? הפעם הרביעית שבאתי, ואתם שתקתם, אתם הוכחתם לי שאתם רוצים לקבל. ואם אתם רוצים לקבל, זה כמו כוס ריקה, שפשוט מוכנה כעת לקלוט את תוכה. בוא נדבר בקבל. אללה! יאללה, הביתה! המורה, תינקת את זה, מורה. סיימנו. אני כמה תעמוד על זה, המטפל מחכה לך בפעולה. הוא איתך נדפה. בוא אמר לי. עוד לא נגמר השיעור. יאללה הביתה, חפש. יאללה, נגמר, המורה, סלמת.